היום אנחנו הולכים לעשות אימון עמידת ידיים שלם שיכול להתאים לכל הרמות. איך לעשות עמידת ידיים שרק כמו שצריך. האימון הולך להיות אימון follow along, כשזה אומר שאתם יכולים להתאמן ביחד איתי, ותוך כדי האימון אני הולך לזרוק הרבה טיפים שלא שמעתם בשום מקום אחר על עמידת ידיים, שהולכים לעזור לכם בטירוף בוודאות. קצת לפני שנתחיל, עליי, אני אליה בונן, אני כאן כדי לפתח את תחום הקליסטניקס בישראל, ועמידת ידיים זה תרגיל שהוא מתוך התחום הזה. מה שאני רוצה זה שכמה יותר ישראלים ידעו איך להתאמן קליסטניקס בצורה מקצועית. מוזמנים להסתכל על עוד סרטונים שיש לי בערוץ, וזהו, יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז התרגיל הראשון זה תרגיל חימום, אנחנו נעשה כולה סט אחד ממנו, אבל לפני אפילו התרגיל הזה אנחנו בכללי צריכים לחמם את הגוף. אני לא רוצה להתעכב על זה בסרטון הזה יותר מדי, יש לי סרטון שלם או כמה אפילו על איך להתחמם בערוץ שלי, תראו אותו ואז תחזרו חזרה לכאן. אבל בשביל זה אנחנו עושים גם את התרגיל חימום, חמם לנו את המפרקי כפות ידיים, את הכתפיים. התרגיל זה פשוט בעיטות לעמידת ידיים, אז זה נראה בצורה כזו. בעיטות לעמידת ידיים עם קיר, בסדר? עם קיר זה חשוב. אנחנו ניקח מרחק של בערך שתי כפות ידיים מהקיר, רוחב כתפיים, ופשוט נבעט את עצמנו לקיר, אוקיי? ונרד, פשוט ככה לחזרות. משתדל להרגיש את ה... כתפיים עובדות פה, כאלה, וזהו, אוקיי, אני מרגיש טוב. זה הסט חימום, ועכשיו אני אסביר מה יהיה בהמשך. טוב, אנחנו מתחילים את האימון. אז האימון יהיה בנוי משלושה סטים של משהו שנקרא ניתוקים בעמידת ידיים עם קיר, ועוד חמישה סטים של ניסיונות חופשיים של עמידת ידיים. עכשיו, אם אתם בשלב שאתם עדיין אפילו לא ניסיתם עמידת ידיים עם קיר, אז אתם צריכים לעשות את כל מה שאמרתי פשוט בווריאציה אחורה. זאת אומרת, אתם צריכים לעשות שלושה סטים של פשוט החזקות עם קיר, ואז חמישה סטים של ניתוקים מהקיר. בסדר? מי שברמה שהוא כבר ניסה עמידת ידיים עם קיר והוא מחזיק, אז הוא עושה את האימון איתי ביחד. מי שלא עושה את מה שאמרתי לפני שנייה. זהו, זה הסיכום. יאללה, בואו נתחיל. אני מתחיל סט ראשון, אני עושה את זה ביחד איתכם, ותוך כדי אני נותן טיפים, אז תשארו איתנו. Let's go. מתחיל, עולה לעמידת ידיים עם הקיר, מנתק רגל אחת, מתאזן איתה, ואז מנתק רגל שנייה, מחזיק קצת, הופ, חוזר לקיר. אם אני מאבד איזון, אז אני פשוט חוזר לקיר. הופ, עושה כמה כאלה. זהו. הדגש למה אנחנו משלבים עכשיו ניתוקים מהקיר וגם את הניסיונות החופשיים? בגלל שניתוקים מהקיר מלמד אותנו איך לעמוד בצורה כמה שיותר ישרה. אם אנחנו קופצים ניסיונות חופשיים, זאת אומרת, ניסיונות חופשיים זה פשוט לקפוץ ולנסות עמידת ידיים על הרצפה בלי קיר. זה מאוד טריקי, כי גם אנחנו לא יודעים בדיוק את התנופה שצריך, וגם אנחנו לא יודעים את להיות ישרים. אנחנו פשוט קופצים ומה שתופס, תופס. אז מה זה מאפשר לנו? הניתוקים מהקיר מאפשר לנו קודם כל להיות ישרים, לוודא שאנחנו בפוזיציה הנכונה ושנוח לנו, ואז לנתק לאט לאט ולהתאזן שם. בגדול זה מאפשר לנו להתאזן בנקודה המושלמת שאנחנו רוצים לשמור עמידת ידיים. התרגיל הזה משפר את האיזון אידיאלי מבחינתנו של איך שאנחנו רוצים להחזיק עמידת ידיים ישרה. אז יש לנו עוד שני סטים כאלה, בואו נעבור. וופ! סט שני, ניתוקים עמידת ידיים, לצ' נתחיל. אוקיי, שימו לב כמה אני ישר עם הידיים שלי ועם כל מפרק בגוף. נתק לאט לאט ובזהירות. אוקיי, דגש מאוד חשוב, זה באמת שימו לב איך אני ישר עם הכל, אני מושך ממש, כאילו לא מושך, דוחף. אני דוחף ממש עם המרפק, עם הכתף, עם האגן, עם השכמה, עם הכל, אני פשוט מנסה להתיישר כמה שיותר למעלה. זה משאיר אותי בקו אחד ישר, וגם זה המבנה הנכון של עמידת ידיים. אנחנו לא רוצים להיות קורסים, אנחנו רוצים להיות סטריקט, ישרים לגמרי. טוב, סט שלישי, ניתוקים מהקיר, ואז אנחנו עוברים לניסיונות החופשיים. בואו נעשה את זה. מרחק שתי כפות ידיים מהקיר, עולה הכל ישר לחלוטין, מנתק רגל אחת ו... חמש ניתוקים כאלה, וזה סט. יפה מאוד. שימו לב, חבר'ה, בכל סט אחד כזה, הרי אנחנו עושים שלושה של ניתוקים מהקיר. אני רוצה לצבור 4-5 ניתוקים יפים שאני מצליח להתאזן בהם. אם עשיתי ניתוק שאני מיד אחרי זה חוזר לקיר, הוא לא נחשב ניתוק. בסדר, הוא לא נחשב חזרה. בגלל שאנחנו רוצים לצבור פה את האיזון. בסדר, אנחנו רוצים לצבור פה הרבה איזון עם הידיים. מנתקים, מתאזנים קצת, חוזרים, זה נחשב חזרה, ואני רוצה לצבור 4-5 כאלה. בין הסטים נחים לפי הרגשה אישית. בסדר, זה לא תרגיל שהוא כוחני, זה תרגיל שהוא דורש נטו טכניקה, אז לא צריך לנוח כזה הרבה, זה דקה שתיים. ועכשיו מתחילים את הניסיונות החופשיים, שזה עמידת ידיים תכלס. יש לי פה הרבה טיפים לתת לכם, בואו נתחיל. טוב, יאללה, ניסיון חופשי, סט ראשון, ואז אני נותן לכם את הטיפ של החיים לאיך מתאזנים כמו שצריך. מקווה שאני לא אפשל ככה בלייב, אבל דעתי יש לי את ביתה. וופ. אוקיי, טריק. אז איך האיזון בעצם עובד? שזה הטיפ הכי חשוב בעצם, איך אני עולה ואני מצליח להתאזן. אז בואו איתי יחד למטה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה נטו כל האיזון הוא על, על הכף יד שלנו. אם אני עכשיו עולה לעמידת ידיים בצורה הזאת, ואני בא, אם הגב שלי בא ליפול לכיוון הזה, אז מה שאני עושה, אני לוחץ עם האצבעות כמה שיותר, בסדר? אני לוחץ, לוחץ, לוחץ. אבל אם אני בא ליפול לכיוון ההפוך, לכיוון הבטן, אז מה שאני צריך לעשות זה במקום ללחוץ, זה להישען על החלק התחתון של הכף יד. ואז האיזון בעצם בנוי פשוט מלחיצה הישענות, לחיצה הישענות. ממש כזה, אתם תראו את הכף יד שלכם, ממש ככה לוחצת, לשענת. לוחצת נשענת כזה מיקרו תנועות כאלה, וזה בעצם האיזון בעמידת ידיים, וזה הטיפ הראשון בסט הראשון. בואו נחכה קצת לנוח ונעשה את הסט השני. סט שני, let's fucking go. בואו ננסה לעלות בתנועה מיוחדת עכשיו, סתם בשביל הקטע. והצלחנו לייצר, זהו, פשוט להחזיק במצב, הופ. זהו, אוקיי, צריך פשוט לצבור את הניסיונות של כמה שאתם יכולים, אבל לא הולך להחזיק פה מקסימומים בגלל שזה ייקח פשוט סטים של דקה, זה יותר מדי. נעשה סטים של פשוט החזקה. בנוסף לטיפ הקודם, שהאיזון עובד בצורה הזאת, הטיפ המשלים שלו, אנחנו צריכים לפתוח את האצבעות שלנו כמה שיותר, כדי שיהיה לנו יותר נקודות אחיזה עם הרצפה. אנחנו לא עושים עמידת ידיים ככה, אנחנו נעשה אותם ככה. למה? כדי שנוכל לאחוז בזרת כאן, ובאגודל כאן יש לנו הרבה אחיזה מאשר כאן. זה הרבה יותר משתלם לנו, ואז ככה גם הרבה יותר קל ללחוץ את הרצפה, שזה מה שאמרתי לכם מקודם, אם אתם הולכים לכיוון הגב. אז אם הידיים שלכם, האצבעות שלכם פתוחות, יש לכם את התנועת הלחיצה, מאשר זה ככה, אין את התנועה כל כך. אז לפתוח את הידיים עוזר מאוד, אתם תראו אותי תמיד שאני שם את הידיים, ידיים פתוחות לגמרי.
סט שלישי מתוך 5 סטים. Let's go. אתה מתחיל רגוע, לא כמו מקודם. אוקיי. סוליד. זה היה נחמד מאוד ההחזקה הזאת. טוב, שימו לב, משהו מאוד חשוב. הקפיצה מהפוזיציה הזאת, זו הפוזיציה הכי טובה, כאילו, שאפשר להגיע אליה למידת ידיים. אני לא ממליץ על כל אלה שבאים ככה, כי אז יותר מדי תנופה, אנחנו צריכים לשלוט על הרמה של התנופה שאנחנו מגיעים אליה בעמידת ידיים. אז מתחילים מכאן. עכשיו, מה שרציתי להגיד פה זה איך אנחנו עושים את הבעיטה. זה חשוב, כי הבעיטה מחליטה על כמה נחזיק בעמידת ידיים, במיוחד בהתחלה. כי אם אני בועט חזק מדי, אז אני לא יכול בעצם להתאזן, ואם אני בועט חלש מדי, אז אני לא מגיע בכלל למידת ידיים. אז טיפ מאוד חזק לבעיטה. אנחנו בועטים עם רגל אחת, כאשר הרגל השנייה מנסה להיכנס כבר לפוזיציה, ואז הרגל הבועטת פשוט מצטרפת אליה. בסדר, עכשיו אתם תראו מה הכוונה שלי. אני בפוזיציה של הקפיצה, רגל אחת מוכנה להיכנס למידת ידיים, בסדר? ואז הרגל המנטרת תצטרף אליה, תראו. אופ, ומצטרפת. ניסי זה עוד פעם. זאת עולה למעלה גבוה. גבוה ומצטרפת השנייה, אוקיי? ככה אנחנו עושים את הבעיטה, לא סתם לבעוט ולקוות להצליח, כי אז זה מתכון לאסון, ייקח לכם הרבה זמן ללמוד. לעשות את זה חכם. רגל ראשונה כבר לכיוון העמידת ידיים, אגב מי שיותר גמיש יהיה לו יותר סבבה, אבל לא חייב. ואז רגל שנייה מצטרפת אליה. זהו, ככה אנחנו מגיעים לפוזיציה בלי הרבה בעיות. בהתחלה זה יהיה לכם קצת מוזר, אבל עם הזמן אתם תצליחו ותבינו את הבעיטה. הבעיטה זה שלב מאוד מאוד הכרחי כדי להצליח לעשות סטים של ניסיונות של עמידת ידיים, כי אחרת זה פשוט ייראה קפיצה נפילה, קפיצה נפילה, ואנחנו רוצים לצבור את ההחזקה כמו שאמרתי. סט רביעי, הפעם אני אעלה בצורה קצת מיוחדת, זה סתם לשואו, זה לא באמת אתם צריכים לעשות את זה, אתם תעלו רגיל, תקפצו רגיל. אני הולך לעלות מפרס, זה ככה. אוקיי. זה היה סוליד ממש, ממש החזק. טוב, אז הטיפ לסט הזה, זה איך אנחנו נהיים בעמידת ידיים ישרה. בסדר? כי אתם תראו שהרבה בהתחלה שתקפצו, אתם תהיו ככה קצת מועקמים עם הגב, הרגליים לא מקופלות קצת. אז גם פה, גם ברגליים, אנחנו צריכים שכל מפרק יהיה ישר. צריך שהברכיים יהיו כמה שיותר ישרות, האגן כמה שיותר ישר, אבל באגן יש דגש ספציפי. יש לנו שתי תנועות באגן, אחד יקראת APT, בסדר? שהבטן לא מקובצת והישבן לא מקובץ, כזה תנועה של כזה עיגול כזה בגב. ואז יש לנו PPT, שהישבן חזק ומקובץ, הבטן התחתונה מקובצת, ואז יש פה קו ישר יותר. בסדר? אני אעשה את זה עוד פעם. זה האגן שלי בנורמל. זה APT ו-PPT, אוקיי? עכשיו אנחנו רוצים בעמידת ידיים מן הסתם כדי להיות ישרים, להיות ב-PPT, שזה פשוט עקיבות של הישבן ושל הבטן. תדמיינו שיש לכם כאן מקל בין היריחיים, ואתם מנסים להצמיד אותו כמה שיותר, זה לבד יגרום לכם לעשות את התנועה של ה-PPT, למי שזה לא בא לו בקלות, פשוט לקבץ את הישבן ואת הבטן התחתונה, וככה לכל מי שהוא בבעיה של יושר, בעיה של יושר, בעיה שהוא פשוט לא מספיק ישר בעמידת ידיים, צריך לעשות PPT, ועם זה גם מגיע עוד דגש אחד ואחרון, שצריך גם גמישות בכתפיים, ועשיתי איזה סרטון שלם בערוץ, אז תכנסו לערוץ, תראו, בכללי, על כל דבר עשיתי סרטון בקליסטניקס, וכל שעובר הזמן אני צובר את הספרייה הזאת יותר בערוץ שלי, וזהו. אז עכשיו אנחנו נחכה קצת, ננוח, ואז נגיע לסט האחרון של האימון הזה. Let's go! טוב, הסט החמישי והאחרון שלנו באימון הזה, אני הולך לעלות בצורה, נראה לי, הכי מיוחדת שעליתי עד עכשיו, אתם כמובן עולים רגיל, אני עושה את זה משלי. אני מתחיל משכיבת צמיחה, ומפה אני מגיע למדת ידיים, תראו. וופ! אוקיי. זהו, סיימנו את האימון, ועם זה אני רוצה לסיים את הטיפ האחרון והכי חשוב, באמת זה הכי חשוב, כי בלי זה אתם לא תצליחו עמידת ידיים בחיים, והדבר הזה הוא לחרוש, אוקיי? על התרגיל הזה באופן ספציפי צריך לעשות אותו הרבה פעמים, הרבה והרבה והרבה, וזה גם תרגיל טכני, זה לא תרגיל כוחני, זאת אומרת שאני יכול לבצע אותו הרבה פעמים ולהתאושש מהר יחסית, בסדר? זה לא כמו עכשיו לעשות מתח שזה תרגיל שהוא יחסית קשה וצריך מנוחה בין הימים, או לעשות תרגיל אחר שהוא כוחני, זה תרגיל טכני, בסדר? אני יכול לעשות אותו אפילו כל יום, בסדר? אני לא יודע בדיוק מה הרמה של כל אחד ואחד שצופה בסרטון, אז אם אני אגיד עכשיו משהו כללי, איזה מין הנחיה ספציפית, לדוגמה לעשות כל יום, אז זה לא בוודאות יכול להיות נכון לכם, כי יכול להיות שיש מתחילים שזה לא נכון לעשות להם כל יום. אז ההנחיה שלי שהולכת להיות תקפה לכולם זה תעשו את זה עמידת ידיים. תתרגלו כמה שיותר פעמים בשבוע שמאפשר לכם להתאושש בלי כאבים ובלי פציעות. זאת אומרת שאם עכשיו עשיתי עמידת ידיים יום ראשון ואז ביום שני ואז ביום שישי ומתחיל לי כאבים במפרק כף יד, כנראה שזה לא רעיון טוב ואולי עדיף לי לעשות יום כן יום לא. אבל אם אתם עושים את זה ואתם בסבבה שלכם ולא כואב לכם כלום, אז תעשו כל יום עמידת ידיים. ככל שיותר תחרשו ככה יותר תצליחו, תרגיל טכני, תרגיל של איזון. זהו חבר'ה, הגענו לסוף של הסרטון. היה מאוד כיף, אני מקווה שנהנתם, תתרגלו עמידת ידיים ותשתפרו. מי שרוצה להשתפר בקליסטניקס בתחום הזה, שבין היתר יש בו עמידת ידיים בצורה הכי מקצועית ומהירה, יש לי את התוכנית אונליין שלי, אבל היא בתשלום, היא לחבר'ה רציניים שרוצים לקצר את הזמן שלהם, להגיע למטרות, לדוגמה עמידת ידיים, לדוגמה תרגילים כמו פלנץ', כמו פרונט לבר, להשיג גוף שרירי וחטוב. ומי שרוצה לעשות את זה בצורה הרבה יותר מהירה ונכונה ומקצועית, בלי פציעות וכאבים בדרך, יש את התוכנית, עלייה בנקודה קומה למסך, יש גם את הקישור בתיאור, תיכנסו, אתם יכולים לראות מה אני מציע, זו התוכנית הכי טובה בישראל לקליסטניקס, אני בונה אותה במשך שנים, ואני משקיע בית החיים שלי, תיכנסו ותשאירו פרטים. טוב חבר'ה, שימו לייק לסרטון, תרשמו לי בתגובות איזה עוד אימונים אתם רוצים לאיזה עוד תרגילים, או לאיזה עוד שרירים בסרטונים הבאים, תרשמו עכשיו, ותירשמו לערוץ, זה מה שעוזר לי להוציא לכם עוד סרטונים במהלך הדרך, אז תעשו את זה גם ממש עכשיו, אני יודע שאתם צופים כרגע ואולי אתם לא רשומים, תלחצו על הכפתור הזה עכשיו, וזהו חבר'ה, יאללה, צאו להתאמן כבר, יאללה ביי.